של נועה קירל ששרה את הרקדן האוטומטי ושומעים את צביקה פיק ואת רותי נבון ברקע, איזושהי מחווה לצביקה זל, ומסתבר שלא מבקשים ברותי נבון בכלל רשות, אז עכשיו בשביל אני בזה בלי קשר לזה, עם כל הרשויות הנדרשות והאישורים, אנחנו בגלגלציה יכולים כאן שיר חדש, חידוש בעצם למרילות של צביקה פיק בביצוע מרמם של הספר מתמוסקים אלעלי, וזה כאילו יש מלא חידושים עכשיו בצביקה פיק שאני בטוחה שאם הוא היה בחיים הוא היה מאוד מאוד שמח לשמוע את כל הכבוד שעושים לעולים צעירים, אבל אמרתי כל כך הרבה חידושים, אולי נשמע איזה מקורי אחד, לחן של צביקה כמובן והביצוע המושלם של ריקי.